יוסי וירון, תחילת שנות ה-60, חצר הרדיו ברחוב הלני המלכה בירושלים. אתם שניכם עיתונאים צעירים, כתבים צעירים. איך אתה הגעת לרדיו? אני השתחררתי מהצבא. והרבה אנשים אמרו לי, יש לך קול יפה. אז אמרתי, נו, יש לך קול יפה, אני אלך להיות קריין. אמרתי, גם משלמים כסף. זאת אומרת, אתה יושב, אתה קורא, משלמים כסף, יוצא מן הכלל. ואימא שלי הייתה מאוד מודאגת, כרגיל, אין בזה שום חידוש, כי הייתי ישן מאוד מאוחר בצהריים, והיא חשבה שאני יוצא לתרבות רעה, והיא אמרה, מה יהיה איתך, ואתה לא מתכוון ללמוד, אתה לא מתכוון לעבוד. אמרתי, למה, אימא, אני דווקא בהחלט מתכוון. ומה אתה רוצה לעשות? אמרתי, אני הולך להיות קריין ברדיו, מה אני רוצה לעשות? אז היא אמרה, אבל ברדיו יודעים? אמרתי, לפי שעה הם אינם יודעים, אבל הם עוד ידעו. כהנה וכהנה ידעו. יום אחד הלכתי לבחינה אצל הקריין האגדי, קריין הקריינים של כל הזמנים, משה חובב, והוא בחן אותי, ואמרתי, נפלא, מסצ'וסטס, אני זוכר. ואז בסיום הבחינה הוא אמר לי, ניכר בך שאתה בחור אינטליגנטי, רק, ואתה בהחלט יכול להיות קריין, רק יש בעיה אחת רצינית. אין לך רייש. למשל, צריך לומר, כל ישראל מירושלים, וזה לא כל כך היה מוצלח. לחור. אבל בעוד חצי שנה יהיה כאן קורס, ובקורס הזה אנחנו גם נסגל לכם את הרייש. אמרתי, בסדר, אבל חצי שנה, מה אתה רוצה שעכשיו אני אחזור הביתה ואני אגיד לאמא שלי שבעוד חצי שנה יהיה קורס? אמא שלי תיכנס ל... דכדוך עמוק, ואצל אמא שלי זה לא הייתה בעיה להיכנס אליו לדיכאות. אז הוא אמר, אתה יודע מה, זה באמת בעיה שתחזור לאמא שלך. בוא אני אקח אותך לאיזשהו מקום, לקח אותי לחדר, ושם היו, אחר כך התברר לי, שם היו גדולי הדור, חגי פיסקר וירום רונן ויגאל אוסין, באמת אנשים, ירמיהו יובל, באמת אנשים משכמם ומעלה. וכך התחלתי את הקריירה המזהירה. ירון, אתה הגעת מגלי צהל. לא הגעתי מגלי צהל. בגלי צהל הייתי 10 חודשים, ואחר כך השליחו אותי משם. אוקיי, אבל היה לך איזשהו ניסיון באולפן. היה לי ניסיון. השליחו אותך כי אתה השלחת רימון. כי השלחתי רימון עשן בתקליטייה של גלי צהל, וחלטתי בפנים את התקליטן הראשי של רמי דרום משמריה, שהעליב אותי. לא יודע למה הוא העליב אותי, אני חושב שהוא נתן למישהו אחר לקריין תוכנית שאני מאוד חשקתי. בעל כל מיני השליחו אותי. בתום השירות באתי לירושלים ללמוד בבצלאל, כדי להתפרנס פניתי לרדיו. וכיוון שבניגוד ליוסי, אני יודע להגיד וכיוון ורש וחט ועין וטא וקע ומה שאתה רוצה, אז קיבלו אותי. ואז התחלתי להיות קריין רצף, עד שהשליחו אותי גם משם, אחרי שנתיים, כדי שלא התעוררתי בבוקר לקרוא את החדשות. כל אימת שלא הייתי מתעורר, היו מזעיקים את רומה אלדר, אחותו של הקריין האגדי, שגרה בסמוך בסמטת די ברית, והיא הייתה באה פרועת שיער, ופותחת את החדשות. טה-טה-טה-טה-טה-טה-טה, ואז בנשימה בהולה היא הייתה אומרת, כל ישראל לירושלים, בוקר טוב למאזינים וכו'. ואני באותה שעה שישנתי שנת ישרים. עד שבאחד הפעמים, באותה תקופה גרתי בסמוך לביתו של משה חובר, אשתו הידבקה על הדלת והעירה אותי, ואמרה, שוב משה הלך בגללך לרדיו, כיוון שאתה לא התעוררתי. אמרתי, הוא כבר שם? אמרתי, כן. זה לא סיפורי מופת לילדים. זה סיפורי למען יישמרו. ואמרתי, נו, אז בסדר, אז תני לישון. ואז פיתרו אותי מהרדיו, וחזרתי לתל אביב, עיר מולדתי, ושם התחלתי לכתוב פזמונים. בסופו של דבר חננו אותי, וחזרתי והצטרפתי לאותה מערכת של ענייני היום בראשותו של חגי פיסקר, ויוסי היה גם כן שם. לא, יש שכתוב היסטורי בקהל פה, אבל זה דרכו של ירון. תראה, אם יתגלו בינינו מחלוקות על עובדות, מה שיוסי אומר, זאת העובדה שתחקק בהיסטוריה. יש ביניכם מחלוקת באשר לסיפור אודות משה שרת. אם יש מחלוקת, אז זה שלו. אוקיי, משה שרת, הטלפון וההערה שלו, לך או לך?
אני אספר לך את הסיפור. אני אספר לך את הסיפור, החג הירון יספר לך את הסיפור. ואז נעמיד לא היו דובים מעולם, אבל סיפורים שאין בהם דובים הם היפים ביותר. לא, נעמיד את זה למבחן, ואז נראה איכן בדיוק ניכרים דברי אמת. אוקיי. אז אני אספר לך את הגרסה שלי. בדי, כן. לא, זה פשוט לא יאמן, איך אדם מטמיע פתאום סיפור לא מטמיע, כאילו היה סיבורו, אבל בסדר, מכיוון שבלב אחי זה סיפור של קלון, אז שיהיה הקלון שלו, מה אכפת לי? מעשה שהיה כך היה, אני הייתי באולפן, קראתי, אז בימים ההם הייתה מהדורה משולבת, זה היה גלגול המוקדם של היומנים למיניהם, יומן בוקר, יומן צהריים, וקראתי מהדורה, ירדתי לחדר החדשות כדי להשיב את הניירות, ואז אמרו לי, שרת על הקו. ניחשתי מה הוא רוצה, הרמתי את השפופרת, ואז אני שומע, מר שריד, רציתי להעיר לך שאין אומרים לרכב, אלא לרכוב. והייתי בטוח שמישהו מתחזה לשרת, כי זה נשמע יותר שרת משרת. ואז אמרתי, בסדר גמור, מר שרת, אבל אתה יודע מה, שק לי בתחת. וטרקתי. כעבור 5 דקות מתקשר חנוך גבטון, ואומר לי, תגיד, יוסי, אתה אמרת לשרת שישק לך בתחת? אמרתי, כן ולא, במובן מסוים, אולי כן. אמרתי, הייתי בטוח שמישהו מותח אותי, ולכן אמרתי מה שאמרתי, אבל הרי כאן לא, אין אפילו צריך להוכיח, לא הייתי יודע שמדובר בשרת, אתה מלא בדעתך שהייתי אומר שרת, מר שרת שקתי בתחת. אז אומר, טוב, אז תסביר לו את זה. זה המספר. אז התקשרתי למר שרת. ואמרתי לו, מר שרת, אני ממש מתנצל ואני מבקש סליחה, אבל אני גם הוכיח לך שאני לא התכוונתי. וחזרתי על אותו הטיעון עצמו, שהוא טיעון ניצח. אמרתי, כלום אתה מעלה בדעתך, מר שרת, שאני הייתי אומר לך שתנשק לי בתחת, לו הייתי יודע שזה אתה, חשבתי שמישהו... ואז הוא אומר, מר שרת, ניכרים דברי אמת. מהלך הסיפור הוא בדיוק כפי שיוסי סיפר. גיבור המשנה הוא אחר. הייתי אני, לא יוסי. אז אתה אומר שזו גניבה ספרותית. והמיקום היה שונה. זה היה באולפן כשאני קראתי... יכול להיות ששרת צמצם לשניכם ואמר לכם שאומרים נרקב, שק לי בתחת, שנינו. לא, צריך להכריע, בסדר, הכרעה התקבלה. מעשה שהיה... לא, נשמע אותך, אני מוכן לשמוע. לא, אין טעם לתקן. אני מוכן לשמוע. זה היה שידור של בוסקה קלאסית. בתקופה הזו של חיי אני כל כך סבלני. מפויס. אני מוכן לשמוע את הגרסה שלך. אין לי שום בעיה. ירון, אתה כתבת את השיר על אליעזר בן יהודה, וזה משום שרצית שיהיה גם לנו שיר על גיבור מקומי. באותם שנים הוקרן סרט מאוד מצליח שהפיק וגם שיחק בו ג'ון ויין. זה היה מערכה על טקסס, מבצר אלמו. את הסרט הזה מלווה שיר. דייווי קרוקט, טאם פאם פאם פאם. ואני התקניתי באמריקאים, בעמים אחרים, שיש להם שירים על גיבורי ההיסטוריה שלהם. למה יש שירים על בכוכבה? אבל זה שירי גן ילדים בדרך כלל. בלדות אין. ואז כתבתי את השיר הזה, משום שסברתי שהגיבורים האמיתיים של תקומת ישראל הם לא גיבורי החרב, אלא בראש ובראשונה גיבורי הלשון העברית וגיבורי הספרות העברית. המורים הראשונים במושבות, יהודה לב איש, יהודה לב איש, אני יודע, דוד ילין, אליעזר בן יהודה וכדומה. ואז כתבתי את השיר הזה, באופן קצת כאגדה, יושב וכותב מילים, ממציא מילים, ובביתנו היה המילון הישן של אליעזר בן יהודה, ובסופו יש רשימת המילים שעבד של אליעזר בן יהודה המציא. שם מצאתי את כרובית, את גלידה וכדומה, וחרזתי. וב-68, אם אינני טועה, נסעתי לצרפת לשליחות של 4 שנים. באותו זמן ברדיו הייתה תוכנית שנקרא דו, רי ומי עוד. של דליה גוטמן, והיא צלצלה אליי, לא, אני לא חושב שהיא צלצלה, צלצול לטלפון היה זה קר, באותם ימים, היא אולי כתבה לי,
ושאלה אותי אם יש במגירתי פזמונים לתוכנית. אז שלחתי לה את הפזמון הזה, והיא דאגה להפגיש את המילים עם מוסיקאי צעיר, שרק אז השתחרר מהצבא, תופס גיטרה, ששמו מתי כספי. והיתר היסטוריה. השיר הזה... זה אתה כתבת, כמובן, איזה מדיון. דליה גוטמן צלצלה אליך, וזה לא היה לפריז אלא לברלין. צלצלה אליי, אבל אמרתי לה שאני יודע שאתה כתבת שיר יפה. שתפנה אליך עכשיו. מילים, מילים יפות, מילים אפות, מתגלגלות מן הלשון. מתי תשכב לישון במקומתך, כמעט אלפיים שחר, והעברית אשר חיכתה אלפיים, היא תמתין לך עד בוא השחר.